אהלן וברוכים הבאים לתהליך עם איציק פצצתי, שזה אני, ולחלק ב' של השיחה שלי עם שענן סטריט. אז אנה נימה? אז בוא שנייה נעבור לנושא קצת אחר. אתה מוצא את עצמך לפעמים נתקע במחסומים יצירתיים? כן, בטח. גם פר יצירה וגם ממש על ציר הזמן. יש לך שבועות וחודשים בלי כלום לפעמים. קורה. ואיך מתמודדים עם זה? תראה, אם אנחנו מדברים על הסוג השני של השבועות והחודשים, בלי שיש לך רעיון, מה שפותר את זה, זה משימה מוגדרת. שאי אפשר, אין מה לעשות, צריך לעשות את זה. כבר הכנסנו ביומן. ועכשיו צריך להגיש. כן. כמו עבודה בבית ספר. אין עכשיו, מה רייטרס בלוק? יש זמן אולפן. כן. אז זה משחרר את זה. זה דוחף אותך לתוך הזון. ואם זה פר יצירה, באמת מה שאפשר לעשות זה או לעזר באנשים, או להניח את זה בצד רגע, ולחזור אחרי כמה זמן. לפעמים עוזר גם לשמוע קצת מוזיקה. זה קורה, אבל כמו כל דבר, אסור להתרגש. זה גם משתחרר. ואיך מרגיש לך היצירה האישית, הסולו שלך? נדבר אפילו על הספר, אפשר לדבר עליו עוד רגע בהרחבה יותר, על הספר שכתבת, אבל איך זה כשאתה בפרויקט סולו, לעומת כשאתה עם הדג נחש, שזה באמת קבוצה גדולה של אנשים, זה 6 אנשים לפחות, וגם יותר, כשיש עוד אנשים מעורבים ביצירה, אז איך אתה מרגיש את הקונטרה הזאת? באופן עקרוני, בדג נחש צריך לעשות משהו שכולם עומדים מאחוריו, ואפילו אם זו חוויה שלי, זאת חוויה שיכולה הייתה להיות גם שלהם. ובסולו אין את המגבלה הזאת. חוץ מזה שבדג נחש, זה בדיוק אתמול דיברתי עם אסף ליברמן בפודקאסט שלו, אז אני שוחה בחור. אבל בעבודות סולה שלי אנחנו הגענו למסקנה אתמול שאני יכול להיות יותר נוגה ויותר אקספרימנטלי. שזה שני יסודות שקיימים בדג, אבל איכשהו הם לא בפרונט של הדבר הזה שנקרא הדג נחש, ולמרות שזה קיים באלבומים, על הבמה זה כמעט, זה קיים הרבה פחות, רק בהופעות מסוימות ומיוחדות, וזה לא יקרה ב, אתה יודע, ב-50 דקות ב... יום סטודנט טכניון. כן. מה עכשיו נוגה ואקספרימנטלי? חבו, תן לנו לרקוד. כן. שאני, יופי, איזה כיף שזה החיים שלי. אבל, אז איכשהו הדברים האלה מגיעים לסולו, לפרויקטים של הסולו יותר, וגם אני חושב שבשביל היפ-הופ בעברית, בישראל, פחות חקרו את האזורים הנוגים והאקספרימנטליים. זה לא של אין את זה, יש את זה, אבל פחות. וזה מין קרקע יחסית בתולית לצעוד בה. אז אם אנחנו מדברים, אם אמרת, דיברת עכשיו על, על ההיפ-הופ וזה, אז בזמנו אמרת לי שאתה כנראה אחד מהראפרים הכי מבוגרים בעולם, בגיל. כן, אני בטופ 200 בטוח, אולי בטופ 100 גם. ואז... מה הטייק שלך על זה? כלומר, איך אתה מרגיש בתור אחד מהראפרים הכי מבוגרים בעולם? זה, קודם כל זה סבבה. זה על הכיפק. אבל מה שיותר חשוב לי להגיד, שזה בעצם הסיפור שלי ושל הדג נחש. זה הראשוניות הזאת. זאת אומרת, קודם היינו... או הייתי אחד הראפרים הראשונים בארץ. כן. עכשיו אני אחד הראשונים שחצה את גיל 50. ואני עדיין, הראשונים הזה, זה עדיין נשאר. נכון. אז פעם זה היה הראשון בהכל, ועכשיו זה היה הראשון בגיל. עכשיו איך יענו, מה התפקיד של ראפר בגיל 52 עוד מעט, על הבמות, איזה סיפור... זה נכון לו לספר באיזה אנרגיה, מה אמין שראפר בן 50 פלוס יעשה, ומה לא אמין.
מה ייראה כאילו זה אורגני, ומה ייראה כאילו זה מזיע ממאמץ מיותר, והיה יותר נכון לפני 20 שנה. וברוק אנד רול יש לנו כבר את התשובות האלה. אפילו ב... אתה יודע, אפילו בועחה פאנק, יש לנו את התשובות האלה. אבל בהיפ-הופ זה רק עכשיו הכביש הזה סוללים אותו. כן. אז פוזיציה מאוד מאוד מעניינת להיות בה. עוד אין לנו בעולם כמעט ראפרים עם כל חרוך של העשור השישי והשביעי לחייהם. נכון. תגיד, אם אתה שומע את בסטה, אז אתה שומע שהכל שלו השתנה. עדיין יש לו פלואו פסיכי. נכון. בקיצור, זה בכל הלבלים, זה בכל ובנושאים ובמופע ובהכל. כאילו אין לי מודלים יותר מדי. כמו שלא היו אז. גם ניסית לכתוב שירי ראפ בעברית, ולא היו מודלים, אתה היית צריך להמציא את זה, להמציא את עצמך. וזה כן. אותו דבר עכשיו. בטח בישראל, אבל גם בעולם. כן, מעניין. אז הזכרת גם את העניין של הבמה, ואז איך ההופעות אתה מרגיש משפיעות על מי שאתה כיוצר, גם לאורך השנים וגם היום? אני לא יודע על מי שאני כיוצר, אבל אני חושב שיש להם הרבה מניות בשפיות שלי. שבתי הופעות, אני כנראה הייתי קצת יותר משוגע. התדר האנרגטי הזה על הבמה, יש בו משהו שאותי מרפא, מנקה, ואני אמרתי לך בתחילת השיחה, שבעצם למה אני מאסס בין ראפר וכותב, כי בפרקטיקה, אתה יודע, השעות במה שלי הן כנראה עוברות את השעות כתיבה שלי, או הן מאוד קרובות. מחברים את כל ה-25 שנה אלה, 27. הופעות זה דבר מאוד חשוב בחיים שלי, כשלא היו הופעות, נגיד בלבנון 2, ואחר כך עוד הפעם בקורונה, הגוף שלי לא ידע מה לעשות עם עצמו. כן. הוא לא היה לי איפה לשחרר את כל האנרגיה, טובה ורעה, שבדרך כלל משתחררת על הבמה. אז אני יודע שהופעות זה... גם, אגב, זה ייחודי לישראל, או לא יודע אם ייחודי, אבל זה לא כמו באמריקה. מה הכוונה? בישראל מופיעים יותר. בישראל מופיעים יותר פעמים בשנה. פעם עשו עלינו איזו כתבה באיזשהו אתר או עיתון אמריקאי, אני כבר לא זוכר איזה, כי זה היה כבר די מזמן, ושאלו אותי, אוקיי, כמה פעמים הלהקה שלך מופיעה בשנה? אז אמרתי, 100. כי זה היה בשנים האלה, של 100. כן. והכתבה התחילה במשפט, last year, Doug Nahash from Jerusalem performed as much as Eminem, Jay-Z, Kanye West, combined. ומה זה נותן לך? זה נותן לך כאילו, אתה יודע, להיות על איזה תדר של ניקיון, תמיד יש לך את המקלחת הזאת, שמנקה, שוטפת ממך את כל המשהו. אז זה מאוד חשוב בחיים שלי, הופעות. ומה זה עושה כיוצר? אתה יודע, נכון, אנחנו מגדירים לפעמים בדג, אנחנו רוצים שירים שנופיע איתם. יש את ההגדרה הזאת. כן, יש את איזה שירים יצלחו את הסט ליסט, כלומר, ישרדו את... זה כל כך קשה להכניס שיר בתוך כל הכמות הלהיטים המטורפת שיש על 25 שנה. כן, וגם הקטלוג העמוק הזה, שאתה יודע, שאלך עכשיו כמה... אנחנו עושים באלבום הזה 10 שירים, 12 שירים, כמה ייכנסו להופעות? אחד, שניים? 12 בתקווה. שלושה זה הישג מטורף. כן, שלושה זה הישג מטורף. זה הישג מטורף. יכול להיות שנעשה את כולם איזה פעם. כן. אבל ככה עוד 5 שנים, מה יהיה ביום סטודנט בנתניה? אז זה באמת שאלה. זה באמת משהו שיש לנו בראש. אני חושב שלי פחות. אני לא מחפש את זה כשאני עם העט והדף. אני מחפש לשכנע, וזה מה שחשוב לי. כן. ואני משאיר את זה למוזיקה. כן. אני חושב. אז בואו ניקח פנייה חדה מההופעות, וספר קצת על איך זה לכתוב ספר, ואיך התהליך הזה היה שונה בשבילך. אני מאוד אמליץ על הספר, רגע נצח.
אני תודה רבה לך. מאוד נהניתי לקרוא אותו. כבוד. ובטח למי שככה מכיר קצת את ירושלים, או מכיר טוב את ירושלים, אני חושב שזו חוויה מאוד, מאוד כיפית ונוגעת. כן, זה ספר על סקייטרים בירושלים בראשית שנות ה-2000 בעצם. הוצאת לוקוס, אפשר לקנות באתר שלהם. נשארו עוד כמה, לא הרבה. אני לא כתבתי ספר לפני זה, ולמען האמת, אני התלבטתי בין ספר לתסריט. כי תסריט כן כתבתי לפני זה, אבל זה היה עם אבי נשר. כן. כל מילה בתסריט נכתבה כשאבי ואני יושבים ביחד. אז לא באתי אליו עם תסריט, ולא היה כזה. לא היה כלום, ואז היה אחרי קצת זמן תסריט, כי אבי עובד מאוד מרוכז, מאוד מסודר, וטסים קדימה כל שבוע. כל שבוע טסים קדימה על התסריט. אם אי אפשר להיפגש 3 פעמים באותו שבוע, אז לא נפגשים באותו שבוע, ואם אי אפשר להיפגש פגישה של 6 שעות, אז אין פגישה. וואו. זאת אומרת שכל שבוע נפגשים 18 שעות, וב-18 שעות אצל אבי מספיקים הרבה. וואו. אז זה השיטה שלו, ואני לא ידעתי אם זה ספר תסריט, וקראתי ספרים של How To, איך לכתוב תסריט. Mm-hmm. 3-4 ספרים שקראתי אותם כמה פעמים כל אחד. בלופ כזה, גמרתי את זה, קראתי את זה, גמרתי את זה, קראתי את זה, גמרתי את זה, קראתי את זה, ככה, במשך שנים, לא... והפוינטר שקיבלתי מרוב הספרים או מכולם, זה שעושים כרטיסיות כאלה, אתה עושה 90 כרטיסיות, שבכל כרטיסייה יש סצנה שמובילה לכרטיסייה הבאה, שאם אתה תוציא כרטיסייה אחת מהזה, הסיפור שלך לא יעבוד כבר, יהיה חסר... את המהלך. ואני הגעתי ל-90 כרטיסיות האלה, לפני הקורונה, ואז הקורונה הגיעה, ופתאום היה לי מלא זמן, ובעצם הבנתי שאני רוצה שזה יהיה ספר, ולא תסריט, והשתמשתי בכרטיסיות האלה, פשוט סיפרתי אותם כמו שעושים בספר, ולא כמו שעושים בתסריט, אבל היה לי את השתלשלות העלילתית, בעצם היה לי כבר מוכן. עכשיו רק הייתי צריך להביא את זה בצורה של, בצורה ספרותית. כן. זאת החוויה שלי, אני יודע שיש עוד מיליון חוויות, אני גם, לטובת העניין, אני עשיתי פרי-פרודקשן שערך, אני חושב, בקלות 6 שנים, אולי יותר, שבמהלכן אני, לצד הקריאה של הספרי How To, כרטיסיות וזה, ראיינתי עשרות סקייטרים. וואו. ובוידאו ובאודיו, והקלדתי את הראיונות, וסימנתי את החוויות שנראו לי מגניבות, ומכל סקייטר קיבלתי שמות של עוד כמה סקייטרים, שאולי איתם אני צריך לדבר, ועד שדאגתי מספיק סיפורים, שעל בסיסם יכולתי לשים את זה בפה של הדמויות שלי, וכו' וכו' וכו'. אז זאת הייתה צלילה, לעומק כן. של עצמי, אבל אני גאה בתוצאה, וזה היה אחלה כיף, ואתה יודע, לא מזמן פגשתי את דוד גרוסמן, בהצגה של מישהי שעשתה הצגת יחיד, מבוססת על הספר שלו בגוף אני מבינה, וזה היה בחן בירושלים, ודיברתי איתו קצת לפני, דוד גרוסמן, זה ישמע כאילו אני מספר את הסיפור הזה בשביל להגיד את זה. הוא אהב את הספר שלי, והוא החמיא לי, והחמיא לי בעיקר על השפה דרך אגב, אבל, ואז אתה הולך הביתה ואומר, רגע, למה על השפה? מה עם העלילה? אבל... לא, אבל הוא אמר לי, נו, מה עם עוד ספר וזה, והוא אמר לי גם, אתה יודע, כמה מהספרים הכי גדולים בעולם לא עשו עליהם תחקיר. נגיד הגלגול של קפקא. אין תחקיר, בוקר אחד התעורר גרגור סמסה, והרי הוא שרץ ענקי, הוא הופך לג'וק, כן, הגלגול. כן. כאילו, איזה תחקיר יש לך על בן אדם? זה לא תחקיר, זה... ואמרתי לו, אתה יודע מה, אני חושב, אני פעם כתבתי בעיתון סיפורים קצרים, אמרתי לו, אולי אני אכתוב ספר סיפורים קצרים, הוא אמר לי, זה לא... מי שטעם את טעמו של הרומן, יהיה לו קשה. אני לא יודע, אולי אני אכתוב סיפורים קצרים בכל זאת. או כלום, אני לא יודע. יש לי חשק, אין לי זמן, זה דבר טוב שאין לי זמן, אבל אם הסיפור הנכון יעבור לידי, אני אנסה ללכוד אותו ולעשות מה שצריך לעשות. באמת, כשאתה מספר על התהליך של הספר, באמת כשאני חושב עליו, אז
הוא באמת הרגיש ויזואלי, או קולנועי בדמיון שלי כשקראתי אותו. קראתי אותו כמעט בביש אחד, וזה באמת... אני מזכר, אתה קראת אותו מהר באמת. כן, וזה ממש הרגיש לי כאילו אני רואה איזה סרט. יופי. אז יכול להיות שזה קשור. יכול להיות, יכול להיות שכל ההכנה הייתה כזאת קולנועית. אז עכשיו נעבור לחלק המסיים של השיחה שלנו, ואני פשוט אזרוק לך כל פעם מילה, ותגיד מה זה מעלה אצלך, זה לא צריך להיות משחק אסוציאציות שאתה מחזיר מילה, אלא פשוט מה זה אומר בשבילך. אז נתחיל עם המילה השראה. השראה זה רגע נהדר. זה קיים. אסור להסתמך רק על זה. אבל זה בהחלט קיים, וכשזה צץ, זה חגיגה, ואסור לתת לזה לברוח בלי תוצאות. לי יש השראה היסטורית, זה לא אומר שום דבר על הביקור הבא שלי, אבל יש לי השראה בשדות תעופה. אני אוהב לראות אנשים זזים, כל אחד והסיפור שלו, זה איכשהו מערבב לי את המרק הפנימי בצורה בריאה והשראתית. כמובן שיש עוד דרכים להשראה, אבל זה מה שקפץ לי. אתה מוצא את עצמך הולך למקומות במיוחד כדי לקבל מהם השראה? או שזה מטבע החיים, הגלגול שלהם? יש לי ציפיות להשראה כשאני הולך לאיזה מקום. אני אומר, בונה, אולי יהיה לי השראה, כדאי שאני אביא את המחבר. למרות שאני אביא איתי מופיע את ה-anyway. אבל אני אומר כזה, אולי זה יקרה, אולי זה יקרה. יש לי... כשאני נוסע לחול, יש לי מחברת רישומים, אני רושם, כאילו, דיוק הנאות או whatever, כשאני בחול. וזה קצת עוזר גם כן לפתוח את ה... להיות במקום הזה של, ה... של האומנותיות. אבל כן, יש דבר כזה, השראה, ו... זאת חידה. חידה אנושית. איך זה קורה ולמה, אבל כיף שזה קורה. מעולה. המילה הבאה, הצלחה. הצלחה. אז אני לצערך, שוב נזכר בפודקאסט מאתמול, עם אסף ליברמן, שהוא קרא לי איזה ורס שכתבתי, ושכחתי, כי זה משיר כאילו מאוד מאוד למטיבי לכת של הדג, ואני אקרא לך את אותו הוורס. יאללה. כי זה מסביר את זה יותר טוב ממה שאני יכול להסביר לך עכשיו. מתוך השיר בימים בלילות, הבית השני. כל הסריטות, כל הפתקאות, כל המועקות, כל ההפרעות, כל האותיות יצאו מהתיק אחרי שנים ארוכות, נהיו משהו שצריך לשלם בשביל לראות. לא קונה לי טירות, בונה לי דירות, משיט לי סירות, לא מנצח בבחירות, אבל מלחיץ בחירים ונכנס לאוזניות, ולזה אני קורא לקצור את הפירות. מניאק מי ידע, מניאק מי האמין, בגיל 15 במדבר או בגיל 20, על מדים, תקוע באיזה חור, או בגיל 25, יום מסתול, יום שיקור, רק תמימות הייתה לי, רק דף, רק עת, רק חיוך על הפרצוף, גם אם בפנים מתמוטט. עם חרוזים אני ניסיתי לשקם הריסות, 20 שנה אחרי, כבר לא צריך לנסות. זה נראה לי אצלך, שאתה באוזניות של אנשים, שזה עזר לך לפתור שיט של עצמך, ועוד עוזר לפתור... שיט של עצמך, שאתה מתנקה על הבמה, כמו שאמרנו, שאתה מתפרנס מזה, שזה היום יום שלך, שאתה זוכה שזה היום, במדינת ישראל, כן. זה הצלחה. בחיים שלי זה הצלחה. כן, מתחבר. ואם אמרנו הצלחה, אז כישלון? כישלון זה לא לספק את הסחורה. להיות לא טוב. בהופעה, לאכזב את עצמך, אני לא חושב על דברים מסחריים כמו כישלון, שלא הצליחו. איזו הופעה שלא מילאת או משהו כזה. אני חושב עליהם כעל אי הצלחה. אבל זה לא... אם נתנו בראש, אם נתתי בראש, אם עשיתי את העבודה שלי עד הסוף, וואלה, קשר זה באמת לא תמיד בידיים שלי. כן. מטבע הדברים, כל כמה זמן אנחנו נחווה את התחושה הזאת שהיינו בהופעה ולא סיפקנו את הסחורה. איך אתה מתמודד עם התחושה הזאת?
נראה לי שעם אלכוהול. אני יכול עכשיו להגיד לך ש... אתה יודע, מחר יש משחק חדש, שום דבר לא גמור, הקרב על האליפות עוד פתוח, אבל זה יותר קשה מזה. כן. זה כמו כאילו לבגוד בייעוד שלך. ומזל שלאורך השנים הדג באמת הופענו הרבה, וזה תמיד נשטף. אם כבר הפעם הבאה יותר טובה, אז זה על הכיף. אבל אני אגיד בסולו, באלבום הראשון שעשיתי, הופעתי 8 הופעות ולא יכולתי יותר, ובאלבום השני הופעתי 2, ולא רציתי יותר. ורק עכשיו אחרי האלבום השלישי, שיצא 14 שנה אחרי האלבום הראשון. וואו. זאת אומרת, דובר באיזה פרק זמן משמעותי. אני מנסה לבנות לי איזה הרכב שאני מקווה שהוא ירוץ פעם, פעמיים בחודש. אלה הציפיות שלי מהרכב הזה. ואני גם, אתה יודע, והופענו פעם אחת בינתיים. כן. יש לי עוד אחד החודש ועוד 2 באפריל, אבל אני מרגיש כאילו שאני ארוך נפשית להיכשל קצת בימתית, גם במופע הזה. כן. ואתה מרגיש שלא, שעשית כמות כזאת של הופעות באלבומים הקודמים, פשוט כי את חווית את התחושה הזאת של הכישלון ולא רצית לחוות אותה שוב? זה או... פשוט היה לי נורא מסובך כל האירוע הזה, לא הצלחתי ליהנות מספיק. הייתי כל הזמן, אני הרגשתי... תראה, האלבום השני זה אלבום על המוות של אחותי, וידעתי מראש, אחד תל אביב, אחד ירושלים, בכל זאת אנשים קנו את הדיסק, היה אז דיסקים. כן. זה לקח את דיסק השנה של אקום, חייבים להופיע, מופיע. דקל הפיק, דקל הפיק את המופע, אלרן דקל, שעד היום אני מופיע איתו. כן. והבאנו, אתה יודע, את טובי הה, ואת האורחים מהאלבום, ו... בנינו אנסמבל פסיכי של נגנים, והייתי עטוף באיכות ובגרוב, וצלחנו את זה פעמיים, ואתה יודע, ואני חושב שאף אחד לא כעס עליי שלא רציתי לעשות את זה שוב. האלבום הראשון, אני לא יודע, זה היה לי קשה. זה היה לי קשה להגיע לחיפה וללא זוכר איפה, לבר שבע או whatever, ולא בתור, לא עם הדג נחש, בלי הפן המובנה שקיים בדג נחש, בלי הידיעה שתוך שיר 2 הם כולם קופצים. עם מטרות אחרות גם. כן. פשוט היה לי מסובך מדי. אבל עכשיו אני כבר הבנתי שזה עוד דרך שאני צריך לסלול עבורי, ואני מתייחס לזה ככה. כן, מעניין. ותגיד לי אם אתה מתחבר למשהו שאני הרבה פעמים חושב שההופעות, בעיקר נגיד הופעות, אבל גם חוויות בכלל, שמרגישות קודם, יותר כמו כישלון, משהו שאני זוכר הרבה יותר מההצלחות, והשפיעו עליי באיזשהו מקום הרבה יותר. ברור, זה... את הפדיחות זוכרים הרבה יותר. את הפדיחות זוכרים הרבה יותר, ואני חושב שנגיד בהורות, צריך לזכור את הפדיחות. זה מאוד מאוד חשוב. זה מאוד מאוד חשוב כהורה, שיום אחד יבוא ילד, יגיד לך, בונה, ואתה פישלת, בענק, בסיטואציה הזאת והזאת, ואתה צריך להגיד לו נכון, מהילד. אתה צודק, אני פישלתי בענק. כל מה שאתה אומר נכון. אני מקבל את הנרטיב שלך עד הסוף. ובהופעות, המאמץ שלי הוא באמת לזכור את הרגעים הטובים. להצליח להחזיק את זה עוד קצת. אתה יודע, האם אתה זוכר, אחד השירים, אחד מאותם 50 שירים, שלא נכנסו לאלבום, זה היה על קיסריה, אתה זוכר משהו כזה? כן. כי בקיסריה, שהדג הופיע פעם ראשונה בקיסריה בקיץ, שעבר, אני הייתי נגד ההופעה, אני לא היה דחוף לי להופיע את ההופעה הזאת, לא ניכנס לסיבות, אבל חשבתי שזו טעות של הדג נחש להופיע בקיסריה. כן. אבל מקבלים את דין התנועה באהבה, לא רק בהשלמה, באמת באהבה וחזרות, ופתאום נגיד 20 דקות לתוך ההופעה, אני קולט שוואלק, יש פה משהו אחר. יש פה משהו שעם כל הפזם שלי,
לא היה לי אותו עוד. מהלוקיישן. כן. זה חוכמת הפעם, היא תוקפת אותך. האינטימיות שיש במקום הזה, יש מלא אנשים ובכל זאת יש אינטימיות. כן. וכזה לא היה לי עוד. ולזכור שרגעים כאלה קיימים, זה דבר חשוב. חייב לזכור את זה. חייב לשאוף לזה. כן. זה מעניין איך לפעמים למקומות, יש גם מקומות קטנים, גם מקומות גדולים, גם מקומות היסטוריים כמו זה, וגם מקומות, יש למקומות אנרגיה ממש. בגדול, הקו פרשת מים זה, עד כמה מאות אנשים, זה הופעה מסוג מסוים. שאתה רואה אם מישהו יוצא להשתין, בצד החיובי, זה שהאנרגיה היא סופר דחוסה, והיא מרימה אותך למעלה תוך 10 שניות, כי אתה מריח את הזיעה של האנשים בשורה 3, כן. ואתה רואה, אין חרטות. בהופעות, אתה יודע, של כמה מאות אנשים. ובצד השלילי, אם מישהו יוצא להשתין, אתה אומר, וואלה, למה הוא יוצא בשיר הזה? אז עד כדי כך, אתה חלק מהקהל, שאתה, זה יכול לקחת אותך גם למקומות, לזרוק אותך. ובהופעה שכמה אלפי אנשים, זה לא מדובר בפרטים, אלא בנחיל אדם. כן. וברגע שהנחיל אדם הוא... בעניין, זה גם נורא נורא ברור, ומולך אתה רואה כזה, זה דינוזאור כזה, זה אוקיינוס כזה, שמתנהל בכלל לא כמו מלא אנשים, אלא כגוף אחד משונה וענק. שזה גם מדהים, אבל הקטע בקיסריה שזה גם מגם. אתה מקבל גם את האינטימיות, אתה אשכרה יכול לראות פרצופים של הבן אדם ה-3,217. זה לא דבר רגיל, זה בגלל שזה בנוי ככה. כאילו, זה כזה תלול, כן. שזה קרוב אליך. הסאונד נשאר בפנים, וכל מיני דברים כאלה, שבאמת אני חשבתי שכבר ראיתי הכל, כאילו, סבבה, לא הופעתי בוומבלי, אחלה. אבל בשביל ישראל, אני, אתה יודע, פחות או יותר, וזה, וקיסריה הצליח להפתיע אותי, לטובה. אז אני רוצה לזכור שאני לא יודע הכל, ושאני עוד יכול לעוף, גם אם לא תכננתי. מגניב מאוד. בואי נתן לו איזה מילה או שתיים, המילה הבאה, אקטיביזם. אקטיביזם, אני בעד. יש כל כך הרבה דברים שמקולקלים, כל כך הרבה זירות שאקטיביסטים מדליקים שם אור בחשיכה. אקטיביסטים בהרבה מקרים זה אנשים פאקינג קדושים, שאנחנו רק נבין את התרומה שלהם בעוד מלא מלא זמן. ואני מסיר את הכובע בפני אקטיביזם בישראל, כי יש לנו פה בארץ שלנו הרבה פינות אפלות והרבה עששת בין השיניים, כי לא צחצחו אותם כמו שצריך. אקטיביסטים הם באים לטפל בעששת של החברה הישראלית, ואני גאה בהם ואוהב אותם. ולשמחתי, מדי פעם יצא שהדג נחש, או אני משמשים להם כפה, או כמקף בין הפעילות שלהם לאוזניים של הציבור חובבי המוזיקה, או אולי מגבים את מה שהם עושים. אני אף פעם לא נוח לי עם ההגדרה של אקטיביסט, כי לפעמים בהתחלה אתה אמרת סופר, אתה לא אמרת אקטיביסט. אבל קרה לי בחיים ש... שרתי את זה לחשב, כן. אוקיי, אז קרה לי בחיים שאמרו לי אקטיביסט. וזה לא נכון. זאת אומרת, אני אומן, מתעסק באומנות ומוזיקה, ויש לי מלא השראה מענייני השעה, ויש לי גם חשק לכתוב על קלקולים, וגם פה ושם נתתי גב לאקטיביסטים מסוגים שונים בארץ הזאת. אבל אני לא יכול להתהדר בנוצות של האקטיביסטים, זה לא היום יום שלי, ואני הרבה יותר עצלן מהם. מעניין. כי באמת, אני חושב שהרבה אנשים היו מגדירים אותך, או את הדג נחש, כאקטיביסטים. נכון, אתה צודק. זה קרה בעבר שהגדיר אותנו ככה, אבל אני לא חושב על עצמי כעל כזה. אני חושב על עצמי כמישהו שכותב שירים על דברים כאלה. כן. זה לא דבר. אז בואו ניתן עוד איזה מילה. המילה הזאת תהיה אגו. אגו. זה עוד משהו בנשמה שלנו ש... אנחנו צריכים להקפיד לשמור בגודל הנכון.
כמובן שלא לתת לו לגדול יותר מדי, אבל גם לא לצמצם אותו יותר מדי, וכל דבר, לכל רגע בחיים יש את הרגע, את הגודל הנכון של האגו שמתאים לו. המאבק זה לא להתבלבל שמה. אתה מרגיש שהיחס שלך לאגו של עצמך, וגם של אנשים אחרים, השתנה עם השנים? בהתחלה אתה בכלל לא מודע לזה כל כך, נראה לי. אתה בכלל לא מבין שזה מה שקורה, שזה מה שמנהל את הסיטואציה, האגו. אני לא הרגשתי, לא הבנתי. ברגע שהבנתי, אני אוכל תפוז. לבריאות. תודה. תפוז ישראלי, לא כמו בניו יורק. יותר טוב. ברגע שהבנתי, ואתה יודע, גם הדג נחש, אנחנו קבוצה יוצרת של למעלה מ-25 שנה, כמו שאמרתי. פיתחנו חוש לזהות, אפילו בלי לדבר על זה. מי חם כרגע? איזה חלוץ הלך לו טוב באימון, ולכן הוא בטח ייתן היום גול. גם אם האגו שלי לא אוהב את זה לפעמים, זה עדיין המצב. אז אני צריך לתת לו גול, למסור לו לגול, מה יש? אז אני המבשל של השאר. הוא יקבל 8 בעיתון, ואני 7. כן, זה משהו באמת שמורגש בתהליך, שיש איזה מודעות לזה, ואתם יודעים לקחת צעד אחורה וצעד קדימה כשצריך הרבה פעמים. ולי כמפיק, מן הסתם, זה מאוד עוזר. אני מרגיש שנגיד בשיר כמו עיר האלוהים שכבר יצא, אנשים פינו לי את הבמה המטאפורית בשביל להשפריץ את הדבר הזה כמו שאני מבין. איזה כיף. כן. אז אם נותנים לי, אם הם יכולים לתת לי, אני חייב להיות יכול לתת להם. זאת אומרת, הם נתנו לי לטובת כולם, לא לטובתי. כן. גם לטובתי, אבל גם לטובת כולם. ואני חייב להחזיר באותה מטבע. זה הדבר ההגון והחכם לעשות. כן. כן, אף אחד לא עשה פה טובה. פשוט הבינו שזה הדבר הנכון לעשות לטובת השיר. נכון, נכון. והקבוצה הזאת מתנהלת כמו שהיא מתנהלת, כי יש לנו, למדנו איך לייצר במצב הזה לכולם. כן, בשבילי גם בעבודה האלבום זה לנסות באמת לזהות אצלכם כזה, מאיפה בא איזשהו משהו שאפשר לאחז בו, ואז אתם גם יודעים איך לנתב את עצמכם לשם. קחת את זה משם. כן, אז יש בזה משהו נורא כיף של, אוקיי, עולה פה איזה משהו, בוא נלך איתו. ולא תמיד זה קל, לא בכל סיטואציה זה קל, ודווקא להצליח לעשות את זה בסיטואציה של כל כך הרבה אנשים, שכולם אנשים עם דעות חזקות ועם טעם משלהם, ועם רזומה משלהם, זה לא מובן מאליו שמצליחים לעשות את זה בצורה חלקה. נכון, זה לא מובן מאליו, אבל זה באמת אחד מהנקודות חוזקה שלנו. שיש לנו את הייתי אומר את הפזם הזה. כן. כי גם אחרי שאתה מבין שזה הדבר הנכון, וגם שאתה רוצה שזה יהיה ככה, זה רק הזמן הוא נותן לזה באמת להיות ככה. הזמן ריצה המשותף הזה. בהנחה שהזמן הזה לא מפרק את החבילה, כמו שקורה להרבה כן, אחרים. בסיפור שלנו. כן. אני חושב שהבנו שזה הדבר שצריך להיות לפני שהצלחנו ליישם. עכשיו אנחנו מצליחים ממש לא רע ליישם גם. כמעט תמיד. כן. זה לא רע. זה לא רע בכלל. אבל אני אוכל גזר, זה יכול להיות קראנצ'י. תן אחד. הבריאות. טוב, אז בנימה זו, נראה לי שנסיים כאן. נגיד רק שעשית את הדרך מתל אביב לירושלים בשביל השיחה ולא הספקת לאכול, והתאפקת יפה לא לאכול דברים קראנצ'יים מדי לאורך השיחה. דברים בריאים. דברים בריאים, תפוז וגזר. אז נגיד המון תודה. היה לי ממש... תודה לך. היה לי ממש מעניין, וזהו, משהו להוסיף לבני סיום. קודם כל שמחתי ונהניתי גם. אני מאחל לך המון בהצלחה בפודקאסט המעניין הזה. נושא ראוי, ולא, אין לי מילות חוכמה. יופי. כולן נאמרו. יופי. גם מילות טמטום נאמרו, כל נאמר. טוב מאוד. אבל יש לי דמוקרטיה עדיין, כשהפודקאסט הזה ישודר, זה אומר, ככה אני מסיים. או, נקווה שתהיה דמוקרטיה, אמן ואמן. אני מנסה, משתדל להיות אופטימי, אני לא יודע איך אתה. גם אני. זה פוליסה, זה
שיטת פעולה הגיונית, לנסות להישאר אופטימי. בוא נראה מה יהיה. אז שיהיה אחלה... יאללה, תודה רבה. אחלה ערב אצלך. אני אשתמע בקרוב. אחלה יום אצלך. Peace. Peace.